שלום וברוכים הבאים לאתר תבור ושות עורכי דין. שמי אורי תבור ואני רוצה לספר לכם למה אסור לכם להרים ידיים ולוותר לחברות הביטוח או למוסד לביטוח לאומי, גם אם הם מקשים עליכם או אומרים לכם לא. לאחר שבמשך שנים הצגנו מגוון חברות ביטוח, חברות החכרה וקופים גדולים, למדנו מבפנים את כל השיטות בהן הן משתמשות כדי למנוע מכם את הפיצוי לו אתם זכאים. החלטנו בשנת 2004 ומתוך תחושת שליחות להביא את ניסיוננו ולסייע לכל מי שנדרש לממש את זכויותיו אל מול חברות אלו. בועז, מהנדס מוכשר, איש צעיר שכל עתידו לפניו, עבד בחברת הייטק, כאשר במהלך עבודתו נפל ונפגע קשות בכפות רגליו. כאשר ראה בועז כי הוא הולך לאיבוד מול כל הגורמים, החליט לפנות אלינו כדי שנסייע לו. אנו הגשנו תביעה לחברת הביטוח, ובנוסף תבענו את המעסיק ואת חברת הביטוח שלו. בעקבות הטיפול שלנו בתיק, קיבל בועז במצטבר פיצויים העולים על 1,000,000 שקלים. רינה, אישה בשנות ה-60 לחייה, עבדה במעון יום. בדרכה לעבודה, בזמן שירדה מהאוטובוס, היא מעדה במדרגות ונחבלה קשות ברגל. היא ניסתה לפנות בכוחות עצמה, גם לחברת הביטוח וגם לביטוח לאומי, וכל הדרישות שלה נדחו. רינה פנתה למשרדנו, לאחר שנערכה את הפגישה ועברנו על כל החומר שלה, הובהר כי יש לרינה פוליסת נכות מתאונה. והתאונה הוגדרה גם כתאונת עבודה וגם כתאונת דרכים. בהתאם, נתן משרדנו לרינה טיפול מקיף מול חברת הביטוח, מול הביטוח הלאומי ומול החברה המבטחת בחובה בתאונת הדרכים. כתוצאה מהטיפול של המשרד בכל הערוצים, קיבלה רינה עד כה סכום של 450,000 שקלים. מאיה היא לקוחה שלנו, אישה בת 37, שעבדה כגננת בגן ילדים. לפתע היא החלה לסבול מחרדות קשות, דבר שהגביל אותה בחיי יום-יום ובעבודה. מאיה החליטה לפנות למשרדנו, על מנת שנוכל לסייע לה לבדוק זכויותיה במקרה שכזה. לאחר בדיקה קצרה, הוברר לנו כי למאיה קיימות הפרשות לקרן הפנסיה. פעלנו במהרה אל מול קרן הפנסיה ובמקביל אל מול הביטוח הלאומי. בעקבות הטיפול של המשרד שלנו, קיבלה מאיה תשלום פנסיית נכות חד פעמי 3 שנים אחורה בסך של כ-102,000 שקל. ובנוסף, תקבל מאיה תשלום חודשי בסך של 3,000 שקלים כל חודש מקרן הפנסיה ו3,000 שקלים נוספים מהביטוח הלאומי, וזאת עד שתגיע לגיל הפרישה. אם גם את או אתה נמצאים בפרשת דרכים מול חברת הביטוח או הביטוח הלאומי, אנו מזמינים אתכם לא לוותר על זכויותיכם. פנו אלינו, אנו פה בשבילכם.